אומרים שזה כואב להתאם. חברי, מה קורה? תראו מה כתוב לי פה? מגב. אז אני התחפשתי למגב. אם יבוא אליך מחבל חמוש באמצע הלילה מצד ימין, מה אתה עושה לו? פעם פעם. מצד שמאל? פעם פעם. מאחורה ומקדימה? פעם פעם. רגע, רגע, אתה גיבור, אה? ואם יבואו אליך 5,000 מחבלים עם 400 טנקים עם עוד 300 אוניות מלחמה, מה תעשה? אבא, מה נפלת עלי כפרה עליך? מה, רק אני במגב? מה קרה? אבל מה תעשה? מה שאימא נבדה אותי. מה היא נבדה אותך? נברוח. יאה!